אנחנו מדינה שצריכה לקחת בחשבון את היהדות שלה, מדינה יהודית. אז נכון שצריך שלא ימכרו שתייה חריפה לאחר 11 בלילה, וזה החוק, אבל שביום חמישי בלילה, בסופר, שהתחילו לקנות ולמכור בשעה מאוחרת בלילה, שיהיה אפשר שאתה או אני, אנחנו הולכים לקנות, או כל אחד אחר, כל אזרח, שיוכל לקנות יין לשבת. ולכן אנחנו מביאים את הצעת החוק, הצעת חוק רישוי עסקים, תיקון מכירת יין בחנות גדולה, תשפ"ד בעצם, 2024. אורי מקלב כבר העביר את זה בקריאה ראשונה, זה כבר היה בכנסת הקודמת. ועכשיו התגלגלה הזכות, הרב רוט, התגלגלה הזכות, כמו שאמרת קודם, להמשיך את הדבר הזה, ואני מקווה שהחקיקה תסתיים, היא חקיקה נכונה, היא גם מטילה אור על הנושא הזה היהודי, במדינה יהודית. חוק יהודי. ואני מבקש... כן, חידוש בליל שבת, רוב העם... הרב גפני לא אמר חוק דתי, חוק יהודי. כן. זהות יהודית. זהות יהודית. לא, הוא לא אמר מילה דתי. זה רוב העם בישראל. זה חוק יהודי. אני מודה לך, אדוני היושב-ראש, תודה רבה. אני מבקש את התמיכה של הכנסת בחוקים, גם בחוק המקורי של חבר הכנסת רוט, וגם במוצמדים אליו. תודה רבה.